ואז כמו שקורה לפעמים ששירים הופכים למציאות, המציאות הופכת לשיר, פתאום האהובה שלי נסעה לווייטנאם. וזהו, נשארתי רק עם השיר. קופסאות סיגריות ישנות, רכבנו על אופניים בין העצים אבודים של סייגון. בקולנוע שמת את הראש על הכתף שלי, סרח השחור במבט לאחור, המקרן קצת סינבר והשן הסיגריות הפך על אפל. והם חיים בסך הכל עוד רצף אירועים שיצבו לה את הסלון, ואני מתגעגע לווייטנאם ולאגם. והפטל צמח דרך השטיח, שבר את השולחן השנדלי והתקרה. עכשיו אני אשם בצילם שרננים ירחים אדומים. מה יהיה עם היין, הלחם, הטבק והבלונים שמשאירו אותם כאן, ואת הלכת איתם לשם. תודה רבה.